ולא היה דבר שיוזכר בספרים, ולא נשתמרה תנוחת יד נדירה. ואין בסיפור גם לא שמץ מכוחם של דברים שהפכו עולמות. הוא רק עצוב ועלוב, הוא מותיר אכזבה, טעם רע, ואני אין לי טעם בפה. רק מפעם לפעם עוד עולה באפי ניחוח חמוץ ופושל. ולרגע קצר כשאני לא משגיחה, זרדים דקים של תשוקה נקרחים סביב מקומות שלא הגלידו, ומיד נמחים תחת הרגל. לדרוס את כל מה שהלב יחביר, לא להנציח, לא להשאיר גם לא טיפת פוטנציאל לכאב. ולמהר לפצפץ בין שתי זרועות, לדחוס את כל הזיכרון לאוויר. לא להנציח, לא להשאיר, גם לא ניקוז צר של אפשרות תביעה. ואין בשביל מה לשקר, מאוחר מדי לשקר. כמו לכתוב ספר שנשרף באש, כמו אגונה וקשורה למזח, כפית של זהב בפה של תינוק, כמו לתפוס פתאום שאין ריח לפרח, כמו שקט נוטף וממלא בית צמא לחיים. תודה.